שלום חברים, אני חיים מכו-כימי, והיום אני רוצה לעשות לכם היכרות עם המקציפים והמרססים של המותג הספרדי IK. מדובר במקציפים ומרססים מקצועיים שהוצבו במיוחד על מנת לספק את ההקצפה המושלמת לכל צורך ולכל חומר. אז איך הם עובדים? אז ככה חברים, בואו נדבר איתכם על המקציפים שלנו, מקציפים של IK. יש לנו את הפורם פרו 2 פלוס ויש לנו את הפורם פרו 2. חברים, המקציפים האלה כמעט זהים לחלוטין. הבדל אחד שקטן שיש פה בין שתי המקציפים זה שהפורם פרו 2 פלוס יש לו גם חיבור ללחץ אוויר. מי שצריך, מי שרוצה לעבוד עם לחץ אוויר יכול. מי שלא רוצה, אני ממליץ לקחת את הפורם פרו 2, הוא מספיק טוב. אז ככה, מה יש לנו פה? אני קצת פירקתי את זה לפני. קודם כל יש לנו פה את הגוף שלו, אוקיי? יש לנו פה סגירה. יש לנו נעילה, שאם אנחנו רוצים ואנחנו עובדים כרגע באיזשהו אזור שאנחנו לא רוצים שהוא ילחץ לנו, יש לנו נעילה. דבר שני, יש לנו פריקת לחץ אוויר, אוקיי? זה נמצא כאן. בנוסף לזה, יש צינור שבעצם שואב לנו את כל החומר מבפנים שיושב פה בצורה הזאת, חברים, יושב כאן. בנוסף, יש לנו את הגוף, יש לנו פה את המגן של הגוף של המקציף עצמו. יש לנו עוד כמה דברים שמגיעים בכל מקציף, בארגז שלו, בחבילה שמגיעה איתו, מגיעה לנו השקית הזאת בעצם. בסדר? בפורם פרו 2 פלוס יש לנו בנוסף את הדבר הזה, שהוא מתחבר לנו לגוף עצמו, וככה ניתן לחבר אותו ללחץ אוויר. מה שמגיע לנו בערכז זה ככה. יש לנו כאן ספוגים, שאותם אנחנו מחליפים אחד לחודש. הם יושבים לנו בתוך הפייה, ואנחנו דואגים לשטוף אותם אחת לשבוע או להחליף אחת לחודש. בנוסף לזה, יש שתי פקקים נוספים שמגיעים בערכה. אחד שמחובר עם המקציף, שהוא בעצם מוציא לנו קצף חצי יבש, חצי רטוב, פקק ירוק שמוציא לנו קצף יבש וחזק, ופקק כתום שמוציא לנו קצף רטוב, הרבה יותר מים. משהו חשוב שלא אמרתי לכם לגבי שתיהם, וזה נוגע לפקקים שלהם. הפקקים הם לא ליופי, הפקקים הם בשביל שאנחנו נדע אם אנחנו עובדים עם חומר שהוא חומר בסיסי או חומר שהוא חומצי. שמעתם נכון. שתי המקציפים האלה יודעים לעבוד גם עם חומר בסיסי וגם עם חומצות, לצורך העניין. גם עם TA, גם עם MWC, גם עם RRR וכל האיירונים למיניהם, וגם עם כל הבסיסיים שלנו. זאת אומרת, VB, גרינסטאר, MZR יודעים לעבוד מעולה ולא נהרסים, חברים, הכי חשוב. איכות חומר גלם, AK ספרדי, מי שמכיר בעולם הדיטיילינג יודע, מי שלא מכיר, הנה זה הזמן לשמוע. המקציפים האלה עושים עבודה מטורפת, מתאימים גם למי שרוצה לשטוף את האופנוע בבית ורוצה איכות של קצף סמיך, גם מי שהוא דיטיילר ורוצה עוד איזה כלי צעצוע נחמד שיהיה לו בשביל ג'אנטים, בשביל דברים, בשביל כל דבר שאתם חושבים עליו. חברים, תקשיבו טוב. המוצרים האלה הם מוצרים שהם must בכל מקום. חברים, אחרי שדיברנו על הפורם פרו 2 ועל הפורם פרו 2 פלוס, יש לנו גם את הפורם פרו. בעצם זה אותו מוצר. אתם יכולים לראות שגם פה הפייה שלנו היא אותה פייה, היא פייה רחבה. יש לנו כאן שקית שמגיעה איתו, שיש פה את כל הגאדג'טים שיש לנו בפורם פרו 2 ובפורם פרו 2 פלוס. בעצם את הבית שמגן לנו בעצם על הגוף שלו מבפנים. הכל עניין של כמויות ולאיך שנוח לכם. מוצר מעולה, פשוט הבדל בגדלים לצורך השוואה. זה הפורם פרו 2 וזה הפורם פרו. כמו שאתם רואים, ההבדל הוא רק בגודל, טיפה בצורה ובעיצוב, שתיהם עושים את אותה עבודה. חברים, אחרי שדיברנו על כל המקציפים שלנו, של חברת IK, אנחנו עוברים למרססים. יש לנו את המרסס השחור בעצם, ואני תכף אסביר למה הם צבועים בצבעים שונים. זה לא סתם. יש לנו את המרסס השחור, את המולטי 1.5 ואת ה-ALK 1.5. בעצם ההבדל בין שתיהם זה שהמולטי עובד על חומצות, הוא עובד בצורה מטורפת. אני אישית עובד איתו גם בסדנה. כל מי שעובד עם חומצות יודע שמרססים לחומצות זה משהו, זה מוצר קריטי, זה מוצר שלצורך העניין יכול להיות לו בלאי גבוה. פה אנחנו פתרנו את הבעיה, חברת IK פתרה פה את הבעיה. היא הפרידה את המרסס ועשתה אותו רק לחומצות. כמו כן,
גם במרסס הזה יש לנו גוף עם פייה מאוד מאוד רחבה, יש לנו הגנה לגוף של המתז בעצם שמתפרקת כדי לנקות, יש לנו כאן את המשאבה שבעצם שואבת את החומר מבפנים, בגלל שמדובר במרסס אין לנו כאן פיות להחלפה, זה פייה אחת כמו שהוא מגיע בצורה כזאת, ויש לנו את ה-ALK 1.5, בעצם המרסס הזה מתאים לבסיסיים, להבדיל מהמרסס הזה שעובד על חומצות, המרסס הזה עובד על בסיסיים, לצורך העניין גרינסטאר, ויבי, שמפו פחות יעבוד כאן, כמובן זה מרסס, אנחנו נעבוד איתו בעיקר על ויבי, נעבוד איתו על גרינסטאר, אפשר לעבוד איתו, הוא מעולה, MZR, מי שעובד ועושה ויודע, זה מוצר שהוא must, כמו כן, יש לנו גם במוצר הזה, ב-ALK 1.5, יש לנו פייה רחבה, כמו בכל המוצרים של IK, חומר גלם, מאוד קשיח, נוח לעבודה, כמובן בקבוק חצי שקוף, כדי שאנחנו נוכל לראות כמה אנחנו שמים. יש כאן, אם תצליחו לראות, הפס מדידה, כמובן שהוא חצי שקוף, ברגע ששמים חומר רואים בדיוק את כל מה שצריך לראות. גם פה יש לנו גוף הגנה שמתפרק בצורה כזאת, וצינורית ששואבת בעצם את החומר. אז מי שמחפש מרסס לקדמי שטיפה, מרסס בעצם לחומרים בסיסיים, לקחת את התכלת, מי שמחפש מרסס כדי לעבוד על חומצות, לקחת את השחור, ודבר אחרון חשוב, גם במרססים יש לנו פה את הצ'ופצ'יקים הקטנים האלה, שהם בעצם מה שהם עושים ברגע שאנחנו דוחסים אוויר לתוך המכל, ואנחנו רוצים לשחרר את הלחץ כדי לפתוח אותו, בעצם מרימים את זה ובעצם זה מוציא את כל האוויר. בנוסף לכל מה שאנחנו הצגנו לפניכם עד עכשיו, שזה המקציפים והמרססים של IK, יש ל-IK גם מתזים. יש לנו שתי מתזים כאן. יש לנו את המולטי TR ליטר ואת המולטי TR 360 מיני. ככה, המולטי TR ליטר, כמובן אני מדבר על שתיהם עובדים עם חומצות, שתיהם עובדים עם בסיסיים וגם שתיהם יכולים לעבוד עם אלכוהול. ככה, המולטי TR ליטר, מוצר שאני אישית גם עובד איתו בסדנה, אין לו תחליף, מוצר סופר איכותי, אוקיי? אם אתם תסתכלו כאן, בפנים, יש לנו צינורית ברמה הגבוהה ביותר, חומרי גלם ברמה הגבוהה יותר, כמו שאייקה יודעים לעשות. מתז מושלם, בנוסף לזה, יש לנו את ה-IK מולטי 360 מיני, שבעצם המוצר הזה זה מוצר מנצח לדיטיילרים בעיקר, המוצר הזה עובד 360. מה זה אומר? המוצר הזה יודע לעבוד גם בצורה ישרה, גם בצורה אלכסונית וגם בצורה הפוכה, מבלי לפגוע בכמות ההתזה. חברים, זה מאוד חשוב. אני נפגשתי עם המוצר הזה וזה שינה לי את כל העבודה שלי בפנים הרכב ומחוצה לו. אני מאוד אוהב את המיני 360, כמובן גם את ה-TR מולטי ליטר. אז ככה שתדעו שגם ל-IK יש גם מתזים, לא רק מקציפים ולא רק מרססים, גם מתזים, חברים. מוצר אחרון והדובדבן שבקצפת שאני רוצה להראות לכם, חברים, זה בעצם האלק 9. האלק 9 זה מוצר שאני אישית פחות עובד איתו ביום יום שלי, אבל הוא מעולה לענף המטבחים, לשטיפות שעובדות בקצב גבוה, שצריכות למלות המון נוזל והמון חומר, שרוצים, בעצם יש לנו כאן חגורה, אנשים שרוצים ועובדים עם זה על הגוף, זאת אומרת, יש לו אפשרות, פשוט מחברים אותו כמו חגורה ועובדים איתו, לא מרגישים אותו באמת, מוצר מעולה, אוקיי? יש לנו כאן ידית מתכת מאוד איכותית, עוד פעם חברים, IK, רמה הכי גבוהה שיש, ידית שעשויה מסיליקון וידית לחיצה ממתכת. בנוסף לזה, IK מגיע עם שתי ראשים שונים, שתי הצינוריות האלה, אחד מרסס ואחד מקציף. אם את תתקרבי את יכולי לראות את זה, מעולה. החיבור נורא פשוט, בעצם מוציאים, שמים בצד ומחברים את הראש השני
ובעצם הופכים אותו ממרסס למקציף. כמובן שיש לנו במוצר עצמו, יש לנו כאן פקק בעצם שמוציא לנו את הלחץ אוויר בעת פתיחה, ידית, דחיסה גדולה, איכותית, עמידה עם נעילה. חברים, יש גם נעילה במוצר עצמו. המוצר נפתח בסיבוב מאוד פשוט, זה הגוף של המוצר חברים, רמה הכי גבוהה שיש, פייה די רחבה, טיפה יותר קטנה מהמוצרים השונים שלנו, אבל עדיין מספיקה כדי לא לעבוד עם משפך. עוד פעם, זה מוצר לאנשים שעובדים בקצב גבוה. אני יותר משייך אותו לענף של ניקיון, אבל כמובן שיכול לשמש לדיטיילרים, יכול לשמש לשטיפות שעובדות בלחץ גבוה, יכול לשמש לענף המזון. מוצר פשוט מטורף, מוצר שיש בו הכל מהכל. עוד משהו קטן חברים שאני רוצה להראות לכם, למה חברת IK כל כך יורדת לפרטים קטנים, היא כל כך אכפת לה מהלקוחות שלה שהיא הוציאה גם, בנוסף לכל המרססים והמקציפים, מי שעובד עם מקציפים ומרססים בשנים האחרונות יודע שהרבה מהגומיות לאורך הזמן הולכות, הרבה מהאזורים, וכמובן לכל מוצר יש לנו חלקים נוספים. אז אם חס וחלילה עבדתם וקרה משהו, נקרא, לא יודע, כל דבר שהוא, יש לנו את כל החלקים לכל המרססים וכל המקציפים, שככה שאם תקנו מוצר, אתם לא צריכים להחליף אותו כל חצי שנה, אתם יכולים פשוט להחליף את הגומיות לצורך העניין, במידה והם נקראו, במידה והם בעצם הבלי שלהם כבר עשה את שלו, כמובן תלוי בקצב שאתם עובדים, לא אמור לקרות, אבל עדיין חשוב שתדעו שיש לנו את כל החלפים לכל המוצרים. עוד פעם, IK זאת חברה שחושבת על הלקוחות שלה, חברים.